שלום חברים, אתם בוסקונים, אתם בעוד סרטון חדש. היום נראה את האייטם שופ, שיהיה עוד 9 שניות. בינתיים יבחר לא רע, אני אראה לכם אותו. ריק ומורטי. אותם לא... My Heroes. אותו דבר. הם לא היו. רגע. הנה, זה חדש. יש סקין של הלגו. קוד. ניקוד של הכסף. ועוד ריקוד של חיבוק ועם הטלפון. זה עם הקריסמס. נראה יפה, ועם הלגו. גמור. זה עבר. אז זהו. זה אולי נערך עוד טיפה זה. זה היה בחינם. זה לא בחינם היה. וגם יהיה סקינים בחינם גם. ויש איזה סטייל חדש. הנה הוא. קיצור, ראיתם בסרטון שקודם. אם אתם רוצים שאני אמשיך, פשוט תכתבו. זה האייטם שופ של היום.